מה זה כיבוש? שליטה בשטח? מה? ממשל צבאי. לא עולה על דעתו של אף אחד, אמר את זה נתניהו בימים הראשונים למלחמה, לא יהיה כיבוש של עזה. מה שנקרא, כן, גם זה וגם הלא ריאלי, נכון, להתקבל התיישבות. נכון, לכן זה לא ריאלי. כי כל מעטפת החזון של נתניהו, ושל כל דור ההנהגה הנוכחי, גם הצבאי, בעיקר הצבאי, אבל גם האזרחי, כל המעטפת התודעתית של דור שלם, של מנהיגות ישראלית, שהתהווה ב-30 השנים שחלפו מאז אוסלו, קלו בתוך הגבולות של אוסלו. ולכן, לכבוש מחדש את עזה, לגרש את האויב, ולהקים מחדש את גוש קטיף, ואת עזה העברית, כפי שעשינו באשקלון, כפי שעשינו באשדוד, וכפי שעשינו בשייח' מוניס בצפון תל אביב, ובכל מקום, בכל הארץ למעשה, לא עולה על הדעת. לא עולה על הדעת. ולכן המלחמה נמשכת לנצח, ותיגמר בתבוסה מתגלגלת. אתה יודע, אני מאוד רוצה להמשיך איתך את הדיון האינטלקטואלי, אבל אתה בסוף סבא שקול. כן. איך המשפטים הקודמים מתיישבים עם ההספד שנתת, השליחות שלך, אין לי מילים. הכאב הוא כאב שילווה אותך לעולם, אוקיי? אבל מה שמאוד מעצים אותו הוא שאל הקורבן הנורא שיאיר שמקום דמו יקרי נתן, כן? לא מתלווה תכלית ברורה. בשביל מה? בשביל מה הוא נכנס לבית הזה מלכתחילה? למה הוא קיבל את הפקודה להיכנס לבית? למה לא הפציצו אותו? לא קונה את הסיפורים האלה שאי אפשר היה להפציץ, כי היה פתח של מנהרה וכו'. למה לא פשוט סגרו להם את הסולר ונתנו להם לחנק בתוך המנהרות עד שיצאו עם החטופים או בלי החטופים? לתקווה שעם החטופים, פשוט שיחנקו בפנים. מה אתה מספר לי שאתה לא יכול לנצח את הדבר הזה? יש ויכוח בין פרופסור יאיר וייסמן לבין מפי בהנדסה קרבית. הוא עשה חישוב, שלח לי חישוב שאת כל עזה אפשר היה לשטח ב-11 יום רק עם הבולדוזרים שבפנים. אז פרסמתי את זה בפייסבוק. אז חזר אליי אחד המפיים של הנדסה קרבית. שגם אני... בדרך לא, 7 ימים. הוא אמר לי, לא, 30 יום. הוא פספס כמה... הם צריכים לנוח, המפעילים מדי פעם וזה, להחליף איזה גלגל שיניים. אמרתי לו, טוב, כמה אתה צריך? אמר 30 יום. רק עם הבולדוזרים, כן? אם תוסיף עוד כמה אמצעים, זה באמת יורד חזרה ל-7 ימים. אמצעים שאני יודע עליהם, גם אני בהנדסה קרבית. אוקיי? אז... מה אתה מבלבל לי במוח שאתה לא יכול לנצח את זה ביותר מזה? אתה לא רוצה לנצח. אז אתה... קבלת את עצמך להג, למוסרה של יבשת אושוויץ, כן? ושלחת את הנכד שלי אל תוך הבניין, אל תוך המלכודים, במקום להשמיד אותו. אז זה אחד. אחר כך אתה גם הרי תצא משם, לא התכוונת להישאר שם, ואתה מצליח ככה לקחת את הגבורה של הנכד שלי, ועוד מאות חיילים שנהרגו בצורה הזאת וממשיכים להרג, ולהפוך אותה... להפוך את כל הניצחונות הטקטיים המדהימים שלהם, מדהימים, גבורה שלא הייתה פה מעולם, גם לא ב-48 ולא ב-67 ולא ב-73, מעולם לא הייתה פה גבורה כזאת, מעולם לא. ולהפוך אותה ולהפוך כל ניצחון טקטי, את כל הניצחונות הטקטיים יחדיו להפסד אסטרטגי הולך ומתגבר. ועכשיו הם מתכננים על פי אותה שיטה גם להיכנס ללבנון. זאת אומרת, לנסות לאחוז את השד החיזבאלאי בלבנון, בקצה זנבו, ומשם להתקדם מעלה. לא לרדת על בירות, לא... כן, לפי אותם שיטות, אתה שומע כבר חברי כנסת מן הימין שמתוודעים לתוכניות המבצעיות בוועדת חוץ וביטחון, שמנסים לצלצל בפעמונים. שולחים לייצר את אותה תבוסה שייצרו לנו בדרום, לייצר לנו גם בצפון, ועל פי אותם שיטות, ועל פי אותם, ככל הנראה, תאומים עם האמריקאים. אז אם נחזור לשאלה האישית, זה בוודאי לא מנחם. כשאתה שואל את עצמך בעצם, איך אתה כותב פה על המשמעות? מה הייתה המשמעות של כל זה?
זה לא כיף במרכאות לאבד את היקר לך מכל, אבל כשאתה יודע להסביר את זה לעצמך בצורה פשוטה, כן, שחררנו את ירושלים, שחררנו את רמת הגולן, כן, נלחמנו, האויב בא להשמיד אותנו, דחקנו אותו חזרה אל מעבר לתעלה, אוקיי, מלחמת מגן, אבל כשאתה עושה הכל כדי לא לנצח, הכל, אתה מחכה 3 שבועות, אחרי 7 באוקטובר, עד שאתה מצליח לייצר לעצמך מטרה שתבטיח שלעולם לא תנצח, מיטוט חמאס. כאילו יש איזה ערימה של תושבים שהגיעו מהמאדים והם לא מעורבים, ובמקרה, סליחה, הם היו שם והם לא מעורבים, ובמקרה כמה חמאסניקים נחתו מהמאדים, ורק איתם יש לך בעיה, כי הם לובשי מדים, והם מאוגדים והם רשומים ברשימות של וכן הלאה וכן הלאה. הסיפור הזה לא מועיל לנחמה.